שלום לכל המאזינים. אנחנו נמשיך בעזרת השם בשיעור השני על ספר משלי עם ביאור של הגאון מווילנה. בשיעור הקודם מסביר לנו הגר"א שלושה תחומים לאינטלקט האנושי. האחד, חוכמת אנוש אשר אין קץ לה. השני, נורמות של התנהגות, אתיקה, איך על האדם לנהוג כדי שיהיה טוב לו וטוב לאחרים, מוסר. בתחום השלישי, חוכמה על אנושית, חוכמה אלוקית, שהיא חוכמת התורה, אשר מן הבורא ניתנה תחילה לאדם הראשון ולאחר מכן לנוח, ואנו ישראל זכינו לקבל אותה בהר סיני. תורה ציווה לנו מורשה בשנת 2448 לבריאת העולם, אז ניתנה תורה לישראל. בניגוד לתחומים הקודמים שהזכרנו, חוכמת אנוש ומוסר, כאן זה ידע אלוקי נקי. ומהו ההבדל? פשוט מאוד. החוכמה משתנה. מה שחשבו לאמת מדעית לפני 3,000 שנה, הפך למיושן לפני 2,000. ומה שהאמינו בו אנשי המדע לפני 2,000 שנה, התברר כלא נכון לפני 1,000 שנה. וכך הלאה וכך הלאה. המוסר, כל אחד במוסר שלו, כל דרך איש ישר בעיניו. אסכולות מוסריות אין ספור להם. אידיאולוגיות היו ויהיו. לעומת זאת, התורה לא תשתנה. אחד מי"ג יקרא אמונה שכתב הרמב״ם, זאת התורה לא תשתנה. מאחר והקדוש ברוך הוא ורק הוא ידע ויודע בראשית אחרית, הוא ורק הוא יודע את האמת בטהרתה, הוא יכל לתת לנו תורה שתהיה תקפה בכל עת ובכל שעה ובכל מצב, עם הגדים מה עלינו לעשות ומה משתנה ומתי ואיך. תורה. שלמה המלך בספר משלי הקדיש לכל אחד משלושת התחומים שליש מן הספר. ובהערה מביא כאן את מה שכתב תלמידו רבי מנחם מנדל, שמראש הספר עד פרק י' זה חלק א', מפרק י' מתחיל עוד פעם משלי שלמה עד פרק כ"ה זה חלק ב', ומפרק כ"ה ששם כתוב גם אלה משלי שלמה עד הסוף, זה החלק השלישי. אבל נחזור לכותרת שלנו. הגר"א טוען שכל זה מקופל בשם של כותב ספר. ריצגנו שאלה, למה הוא מוגדר כאן משלי שלמה בן דוד מלך ישראל? למה כל האריכות בהצגת השם? אומר הגר"א ככה: נגד חוכמה אמר שלמה, דכתיב בי ויחכם מכל האדם. בספר מלכים א' פרק ה' כתוב ויחכם מכל האדם. אם כן, המילה שלמה משמעותה שלם. שלמה הגיע לדרגת השלמות בחוכמה לפי אותה מתנה אלוקית, ויחכם מכל האדם לנצח. לא מכוח האדם השיג זאת, אלא כמתנה אלוקית. אם כן, כשכתוב שלמה, זה כנגד אותו חלק של הספר שעוסק בחוכמת אנוש, ואומר הספר הזה נכתב על ידי שלמה, האדם שהיה שלם בכל תחומי החוכמה.
נגד מוסר אמר בן דוד, שהיה חסיד גדול, כמו שאמרו חכמינו במסכת ברכות, הרואה דוד בחלום יצפה לחסידות. חסיד פירושו אדם שברמה המוסרית מתנהג לפנים משורת הדין. וכמו שכתוב בספר תהילים פיוו, שמרה נפשי כי חסיד אני. וכשנאמר עליו שהיה בן דוד, משתמה ימלא מקום אבותיו. למה מודגש בכותרת שלמה בן דוד? דוד מעלתו ודרגתו של חסיד. חסיד פירושו אדם שבכל תחומי המוסר משתדל לנהוג לפנים משורת הדין. כשדוד סטה מהתחום הזה, וזה קרה פעמיים, אז הוא קיבל עונש חמור, ודווקא בגלל זה. ולכן כשדוד נפל בחטא של בת שבע, בא הנביא והוכיח אותו, ודוד מיד קיבל את המסר, מיד הודה, לא התחמק באחריות ונשא בחטא ועונש. נשא בחטא ובעונשו. אבל זהו אותו חריג שהיה פעם בחיים. אבל כל המציאות של דוד ברמה המוסרית לפני משורת הדין. כמו שכתוב, והיא דוד עושה צדקה ומשפט בכל עת. ושאלו חזל, אם צדקה לא משפט, אם משפט לא צדקה, לא משפט זה הדין. דקה לפני משורת הדין. אלא אמרו חכמנו, משמע שבאו לפניו לדין, עשיר ועני, נהג על פי המשפט, והזדיק את העשיר במידה והצדק היה עמו. אבל אז פנה אליו העני, אמר, אדוני המלך, אין לי כסף לשלם. הוציא דוד כסף מכיסו ונתן לו, שישלם לעשיר. אם כן צדקה, לא במקום משפט, ומשפט לא כל דקה. דין ולפני משורת הדין. אנחנו לא שמענו אף פעם ששופט יעזור לנאשם לשלם לתובע או למדינה. כי הם נוהגים על פי הדין. אם כן, למה נאמר שלמה בן דוד? כי הוא כתב כאן ספר שלם על מוסר. ואם הוא בן דוד, סביר שהוא קיבל ממנו את הדרך הזאת. נגד תורה אמר, מלך ישראל, כמו שנאמר, בי מלכים ימלוכו. יש פסוק כאן בספר, בי, אומרת התורה, מלכים ימלוכו. ומכאן למדו חכמינו, שתלמידי חכמים נקראים מלכים, מן מלכי רבנן. יש סוגי מלכות שונים. יש אדם שהוא מלך כי הוא בן מלך. יש אדם שהוא מלך כי הוא דיקטטור. הוא ביצע מהפכה. רבים כאלה היו בהיסטוריה. כולל נפוליאון המפואר, שעד היום צרפת אוהדת אותו, למרות החורבנות שהוא המיט עליה. הוא כבר היה בתקופת הדמוקרטיה לאחר המהפכה הצרפתית, ולמרות זאת השתלט על המדינה ונהיה מלך. הזק, עודן, מלך. בכוח הצבא, בכוח הכפייה. אבל תלמידי חכמים לא כן הם. בי מלכים ימלוכו. אם נראה היום את גדולי התורה של ימינו, מאות, אלפים, רבבות של אנשים שומעים להם, מצייתים להם. יש להם משטרה? לא. יש להם צבא? גם זה לא. נשק? לא יודעים איך זה נראה. אבל יש להם כוח יותר מאשר לצבא.
יש להם עוצמה יותר משל המשטרה, יותר משל הכנסת. כל מדינה צריכה אמצעי כפייה, ענישה, שיטור, בדיקה. כשאדם הולך לתלמיד חכם, לגדול בתורה, ושואל אותו מה שהוא עושה, וקשה ככל שקשה יהיה הדבר, הוא מציית. לא שולחים לבדוק אם הוא עשה או לא עשה, אין צורך. אין צורך. מניין הכוח הזה? מניין השלטון? מניין? אין לו קליקות, אין לו טובות הנאה שהוא מחלק. איך זה? אם זה הרב אלישיב שיהיה בריא, אם זה הרב עובדיה שיהיה בריא, הם אמרו את המילה שלהם, מילה אחת. ומאות אלפי אנשים צייתו להם בכל תחום שהוא. ואני כבר לא מדבר על תחומים הלכתיים, אלא גם עבור איזו מפלגה להצביע. הוא לא צריך לקמפיינים, כי אותם אנשים ששאלו מצייתים. זאת מלכות אמיתית. מה ההבדל בין מלך לבין מושל? בעיר הגרא כתוב כי לשם המלוכה הוא מושל בגויים. מלכות זה ברצונו של האדם. כשהאנשים, בני המדינה, מקבלים עליהם מרצונם החופשי מלך, הם ממליכים באותו, אזי הוא נקרא מלך. מושל זה בכוח, לכן אומרים מושל הצבאי. יש לו כוח, יש לו עוצמה, יש לו צבא, יש לו משטרה, יש לו בולשת, יש לו קגיבה, הוא שלט. קוראים מושל. כי להשם המלוכה. החכמים שבכל דור ודור, בכל תפוצות ישראל, הם אלה שהניגו אותו, הובילו אותו. מניין הם שאבו את הכוח? מן התורה. שנאמר בי מלכים ימלוכו. אותו קהל עצום שמציית לרב עובדיה, או לרב אלישיב, או לרבנים אחרים, שהיו בעבר ויהיו בעתיד. למה? בגלל הייחוס? לא. אבא של הרב עובדיה היה אדם פשוט. הוא לא ממשפחת אדמו"רים. אבא של הרב אלישיב היה רב נכבד, אבל לא מעבר לזה. הוא לא הנהיג עדה. הוא לא היה בראש ישיבה גדולה. אז למה אנשים מצייתים לשני אותם אנשים? בגלל שיש להם הרבה הרבה תורה. בי מלכים ימלוכו, תורה. החפץ חיים, זכרונו לברכה, יהודי נמוך קומה, לא במשפחה מיוחסת, בעל מכולת, חנות מזון קטנה בכפר קטן. כל יהדות אירופה צייתה לו, מיליונים של אנשים. עניו, אפילו תלבושת של רב הוא לא הלך. הלך כובע של יהודי פשוט, כובע מצחייה קטן. כפי שהלך כל יהודי שאפילו לא ידע קרוא וכתוב. הוא לא היה מוקף יחצנים ולא אנשי שררה, לא חילק תקציבים ולא משרות. אז למה כולם שמעו לו, כולל גדולי התורה? גם כשישבו גדולי הדור לדון בבעיה יסודית שנוגעת לעם ישראל, ידעו הם שבסופו של דבר יעשו מה שהזקן הזה יגיד. זה בכור וזה בכור, זה חיבה דעה, התווכחו, נסו ונתנו, אבל ידעו שמה שיהיה בסוף, היו קוראים לו אל תצ'קר, אל תצ'קר בידי, זה הישיש. מה שיגיד הישיש הזה בסוף, זה יעשו.
לכולם, גם עולם החסידות, למרות שהוא לא נמנה לחסידות, ידעו שאך תורת אמת בפיו. ומעשה במכתב, בקריאה לציבור, שחתמו עליה הרבה רבנים ואדמו"רים. ואדמו"ר אחד מפורסם, שהגדול האדמו"רים בפולין, לא רצה לחתום, מכיוון שלא חתם מעולם על דברים כאלה. והנה פגש אותו החפץ חיים, והוציא את הדף, את הפטיציה, את החתימות, וביקש ממנו, אולי כבודו יחתום? אמר לו, לא. מנהגי שאני לא חותם מעולם על שום מכתב. ככה מנהג שלנו. שאל אותו אותו זקן, חפץ חיים, יאמר לי כבודו, האם התשובה הזאת תהיה טובה גם בעולם הבא? עכשיו אותו גאון וצדיק, שנייה אחת הוציא את העד וחתם. אותו אדמור, שיהיו לו 600,000 חסידים, למה הוא שמע בכל החפץ חיים? כי תורת אמת הייתה בעיר. תורת אמת. בי מלאכים ימלוכו. בי מלאכים ימלוכו. אז כשכתוב מלך ישראל, מי זכאי להיות מלך ישראל? אדם שכולו תורה. לכן יש מצוות עשה בתורה, מצוות עשה. שמלך כשעולה על כיסא המלכות צריך לכתוב לעצמו ספר תורה. מצוות העשה האחרונה בתורה, תרי"ג 613, שכל יהודי צריך לכתוב לעצמו ספר תורה. זה דבר יקר, ספר תורה הוא דבר יקר, לכן מעטים עושים את זה. אבל מלך כשעולה למלוכה, למרות שכבר ברשותו ספר תורה ישן, כותב לעצמו ספר תורה חדש, ספר תורה קטן. ספר תורה קטן עולה הרבה הרבה יותר מגדול, מאוד קשה לעשות אותו. גם היום יש ספרי תורה קטנים, מחירם יכול להגיע בין 60 ל-100 אלף דולר, כי זה קלף מיוחד דק דק מאוד, זה קלף של שליל. זאת בהמה שהוציאו אותה בעודה עובר, ואותיו קטנות. כן, מלך כותב לעצמו ספר תורה קטן. למה? אומר הרמב״ם. כל מקום שהוא הולך איתו, היא קשורה לו ליד. זה הצמיד שלו. הצמיד של מלך ישראל זאת התורה. בבית, ברחוב. הוא יושב בוועידה עם מלכים. התורה איתו. בכל מקום כשרואים מלך ישראל, רואים הנה, הוא והתורה זה אחד. זה המסר לעם ישראל. זה המסר לכל בית אבל. היה מלך כזה בעולם אי פעם? אצל הגויים. ככה נראה מלך ישראל. אל תשאלו אותי אם כולם היו ככה, ודאי שלא. הלא ספר התנ"ך מלא. במלאכים רשעים, עובדי עבודה זרה, פושעים מכל סוג שהוא, ודאי. גם בתקופת הבית הראשון, גם אצל מלכי יהודה, גם אצל מלכי ישראל, גם בתקופת הבית השני, ודאי. אז זה מלך כמו גוי, מה נעשה? כשעם חי כמו גויים, כשעם עובד עבודה זרה ועושה כל השחיתויות, גם המלך שלהם הוא כזה. אבל מלך, כדת משה וישראל, הוא המלך הזה. בי מלכים ימלוך. מן מלכי רבנן. התורה היא נותנת את העוצמה. אין שני לה. תנסו להיזכר. תחפשו את העיתונים מתקופת הבחירות. האלה לפני 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה. אתם תראו כותרת. גורל הקואליציה תלוי ברב שך. גורל הקואליציה ייבדל לחיים, תלוי בידי הרב עובדיה. אם הוא ייתן את השלטון לימין או לשמאל, למועמד הזה או למעמד הזה. למה?
תורה. אם כן, מה שכתוב כאן, מלך ישראל, זאת התורה. אלה שלושה משלי, והם סוד וידבר 3,000 משל. בספר מלכים פרק א', חלק א', פרק א', כתוב, שלמה המלך דיבר 3,000 משלים. נשאלת השאלה, בדיוק 3,000? אולי 3,010? אולי 5,000? הפירוש, 3,000. אומר הגר"א, 3,000 פירושו 3 יחידות. 1,000 זה המספר העגול בתורה. זה המספר הכי גדול שיש בשפה. יש יחידות, יש עשרות, יש מאות ויש אלפים. המספר ריבו זה לא מספר, זה מלשון הרבה. 10,000 אנחנו נמצא שזה מספר לעשרת אלפים, זה כבר כינוי. אבל שם עצם זה 10,100,000. כן, 1,000 זה המספר הגדול ביותר. 3,000 פירושו כמות גדולה מאוד של משלים בשלושת התחומים. חוכמה, מוסר, תורה. פסוק ב', לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. מסביר הגר"א, לדעת. עניין הספר הוא לדעת חוכמה ומוסר, להמרין אמרי בינה. דיברנו שלאחר שהוגד לנו מהו החומר של הספר, משלים. מי הוא הפועל, יוצר הספר ועושהו? שלמה. בשביל מה? מה הם הכלים? איך הוא בנוי? מה צורתו? אומר לך, צורתו לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. מסביר הגר"א, לידע חוכמה שלא ייפול ברשת היצר הרע, אשר הוא פורס לרגליו, ושלא יתפתה בפיתויו. ומוסר, שאם יצרו מתגבר עליו, ייסר את עצמו ויגבור אותו, כמו שנאמר, לומר לאסורים צאו, לאשר בחושך יגלו. והיינו אותם שכבר ביד יצרם, והם אסורים תחת ידו, וגבר עליהם יצרם מאוד. יצאו על ידי המוסר. ואותם שהם בחושך שלא ראו אור ואינם מכירים פיתויו, על ידי התורה יגלו להם והכירו פיתויו. ברן נסביר הדברים, הגר"א מלמד אותנו כאן כמה דברים מאוד מאוד חשובים, מאוד מאוד. מה ההבדל בין חוכמה למוסר? אומר הגר"א כך, חוכמה היא לפני מעשה, מוסר לאחר מעשה. הרמב״ם, מגדולי הרפואה בהיסטוריה האנושית, מגדולי החכמים שלא קם כמותו, ממשה עד משה לא קם כמותו, לא קם כמשה, כותב בהקדמה לפרקי אבות בחיבור קטן שנקרא 8 פרקים. כמו מי שחולה בגופו הולך אצל הרופאים, מי שחולה בנפשו ילך אצל החכמים. ומה עם מחלת הנפש? שואל הרמב״ם, קנאה, שנאה, עצלות, כעס, חוצפה וכן הלאה וכן הלאה. לצערי, שרשינו את השפה העברית ונתנו למילים מסוימות פרשנות לא נכונה. חולה נפש בעברית המודרנית זה משוגע. זה לא נכון. יש מילה משוגע, מטורף, שוטה. למה לקחת מילה לא נכונה? הרמב״ם אומר חולה נפש פירושו שהנפש שלו נסחבת למקומות לא רצויים. אצל האחד זה כעס, אצל השני עצלות וכדומה. אם כן, אדם שיש לו בעיות בתחום ההתנהגות, מה שמכונה בשפה המודרנית, בעיות פסיכולוגיות, צריך ללכת אצל חכמי התורה, הם ייתנו לו את המרפא. כמו שהרפואת הגוף יודעת שני חלקים, לאחד קוראים רפואה מונעת, ולאחד רפואה טיפולית. רפואה מונעת באה ללמד את האדם, שכדי ששיניו
תהיינה תקינות ובריאות, עליו לצחצח שיניים. כדי שגופו יהיה בריא, עליו להימנע מלאכול מאכלים מסוימים ולהשתמש עם אחרים. רפואה מונעת מלמד את האדם איך להפעיל את המכונה המופלאה ששנה אדם, מורכבת מאוד ומסובכת. אם נערוך השוואה לבעלי החיים, להם יש את החוכמה, אבל שוב היא מוטבעת בגנום. כל כלב יודע מה הוא צריך לאכול ומה לא. יודע. יותר מזה. אפילו אם הוא אכל משהו לא טוב, כי הוא לא הבחין בכך, הוא יודע מה לעשות כדי להקיא ומיד את האוכל הזה. הוא הולך ומחפש עשב בר בשם יבלית, אוכל את זה, מקיא את הכל ונשאר בריא. אדם לא יודע. לכן כל ציפור מחפשת את האוכל שלה, היא לא תאכל לעולם דבר מזיק. תנסו לתת, אבותיי, לכלב קצת וויסקי. אף כלב לא יטעם את זה. תנסו לתת לחתול קצת סמים, הוא לא יתקרב לזה, כי זה מזיק לו. מזיק לו. האדם, כך מגדירים, הוא החיה היחידה שאוכל את הכל. ולכן צריך הוא ללמוד מה לא לאכול. הרמב״ם, שהיה רופא גדול, כותב, מתוך כל 1,000 אנשים שמתים, 999 מתים מתפקוד לא מתאים, מתפעול לא נכון של הגוף, מאכילה לא נכונה. 1 מ-1,000 מת מזקנה. והוא נותן שם אחריות. אם תשמע בקולי, כותב הרמב״ם בהלכות דעות, ותאכל בדיוק את מה שאני מכתיב לך כרגע, אני מבטיח לך שלא תהיה חולה לעולם ועד. ותמות בסוף מזקנה. נו, איזה רופא מוכן לתת היום אחריות? הוא לא קיים. זה בתחום הגוף. תחום אחר ברפואה עוסק בריפוי. קוראים לזה רפואה טיפולית. אותו אדם שמסיבות כלשהם חלה, הוא לא נהג כמו שצריך, וחלה באחד מאיברי הגוף או בכמה איברים. עוסקת הרפואה למין תקופת הפרה-היסטוריה ועד ימינו, בתיקון. להבדיל, כמו במוסך, מתקני מכונית. מלמדים את הנהג כיצד לנהוג כשהמכונית לא תתקלקל. ואם בכל אופן היא ניזוקה, אז יש מומחים מכונאים וכיוצא בדבר אנשי מקצוע שמתקנים את הרכב. הרופאים מתקנים את הגוף, בכל אופן משתדלים. זאת תורת הרפואה הטיפולית, כשני תחומים. אומר הגר"א גם בתורת הנפש כך. חוכמה היא כיצד ידאג האדם בעצמו, בילדיו, כדי שתהיה נפש בריאה וגוף בריא. לא ליפול לא אל הפחדנות, אל הפחדים מצד אחד, ולא אל ההרפתקנות מצד שני. והרמב״ם בייר בהרבה מספריו, זה לא טוב וזה לא טוב. יש קיצוניות לימין, קיצוניות לשמאל. בכל תחום. למשל, פזרנות, שאדם לא יודע חשבון, לא גומר את החודש, לא גומר שבוע, כאן קונה, הוא נותן גם תרומות, נותן לאנשים. בקיצור, הוא לא יכול להחזיק כסף בכיס, פזרן. תכונה גרועה מאוד. ההפך שלה, קמצן. לא נותן לאף אחד שום תרומה, שום נדבה. יש קמצן חמור ממנו, גם לא נותן לאשתו ולילדיו. יש גרוע מכך שגם לעצמו לא נותן. אנחנו שומעים לעתים קרובות על אותו קבצן שמת, כל ימיו הומלס, חסר בית, מתגלגל מספסל לספסל, אוכל שירי אוכל באולמות, והנה מוצאים 100,000, 200,000 דולר, היו מוחבאים אצלו אי שם, לשם מה הוא שמר אותם. זאת מחלת נפש שנקראת קמצנות, כלאי.
זה פסול, זה פסול. מה הרצוי? האמצע. מה האמצע? זה נדיב. נדיב יודע גם לחסוך וגם לתת צדקה למי שצריך. יודע להתנהג מכסף כמו שמתאים. להתלבש בצורה מסודרת ולא בצורה מופרזת וכדומה. כך בכל אחת מן המידות יש קיצוניות לימין, קיצוניות לשמאל וקו האמצע, שביל הזהב. חוכמה היא איך האדם יגיע לאותו שביל. בו זמנית החוכמה כוללת מתי ואיך הוא צריך לשבור ימינה, להתנהג באופן זמני בקיצוניות מסוימת, או שמאלה. בדיוק משנהג טוב יושב באמצע הכביש. אבל הוא יודע, לעתים הוא צריך בבת אחד לשבור ימינה, פתאום ברכב ממול, וכדומה, או מהמורה על הכביש, או מישהו בלם. ואם הוא לא ידע לעשות את השינוי ימינה או שמאלה, תהיה תאונה. כך גם בנורמות האנושיות. רוב הזמן שביל הזהב, קו האמצעי, מכל תכונות הדוש. אבל אותה חוכמה היא גם לדעת להפעיל אמצעים דרסטיים קיצוניים ומתי. כן, החוכמה אומרת מה הוא הנורמטיבי, מתי צריך להשתמש בחריג, באיזה כוח ובאיזה עוצמה. כל זה קשור לתחום החוכמה. וכשאדם לומד את זה, הוא לא יגיע לבעיות נפשיות לעולם. לא דיכאונות ולא פחדים, לא עוללות ולא שקרות ולא דברים גרועים מזה. הוא לא יגיע לשום סכסוך, לא עם אשתו ולא עם בניו, לא עם אוהביו ולא עם יריביו. הכל יהיה אצלו מתואם ומתוכנן. מתי שיש לו את החוכמה הזאת? אנשים חושבים שהיהדות בנויה על שני תחומים. באדם לחברו, באדם למקום. אלה מצוות ואלה מצוות. אינם יודעים שעיקרה של היהדות הוא לא זה ולא זה. עיקר התורה עוסקת בין אדם לעצמו. ככה התבאר בכל הספרים ויש על זה קונצנזוס. הביטונה בספרו של רבינו חיים ויטל קדוש השם שמסר לנו את כל תורת האריזה, על כל תורת הקבלה. תחילת ספרו שערי קדושה. הוא כותב שעיקר עבודת האדם בעולם ולכן ירדה נשמתו לגוף לתקן את המידות. לתקן את המידות פרושו נורמות אנוש. ולא ניכנס כעת להרחבת הנושא, כי אנחנו בעזרת השם נמצא אותו בהמשך הפסוקים והפרקים של משלי ובביור הגרא בעמקות גדולה. עמקות גדולה. התורה והמצוות, הן שבין אדם לחברו והן שבין אדם למקום, ניתנו לנו אך ורק כאמצעי ולא כמטרה, אלוקים לא צריך שום מצווה. אנחנו לא עושים בשבילו שום דבר. טיפשים אומרים לי מפעם לפעם, תראה אלוקים יסלח לי, אלוקים הבין אותי, אני לא יכול לעמור, זה מדי קשה וזה מדי לוחד, אז אני פעם לא עושה, אני פעם... זה בדיוק כמו אותו ילד שיקרתי בבית הספר, יסודי, בכיתות הנמוכות, שהיה זורק את הסנדוויץ'ים של אמא שלו, שאמא שלו נתנה לו לפח, ומשקר לה שהוא אכל. נו, אז את מי הוא רימה? אותה אותו? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ריבה להם תורה ומצוות. התורה ומצוות הם אמצעי בשבילנו, כדי לתקן את המידות והדברים ארוכים, להגיע לשליטה מוחלטת בכל הכוחות, מוח, לב וגוף. זהו האדם השלם. ככה הכרנו את רבותינו, ימין משה רבינו ועד היום. ואני חייב לומר לכם, שהדבר שגרם לי את השינוי הכי דרמטי בחיים, שגרם לי להחלטה להסתפח אל עולם התורה, אני לא גדלתי ברקע חרדי,
אני גדלתי בבת ים, לא ברק אחרת. אני למדתי בבת ים, בית ספר עקיבא, מלאכתי דתי. אגב, הבית ספר הוקם בזכות פעלתנותו ומאבקו של אבי זכרונו לברכה. אני הייתי ילד הראשון. הם לא רצו להקים בית ספר. הם התנגדו. כשראיתי במו עיניי את רבותיי, גדולי התורה, שלמים במידות, ויקפתי ובדקתי ביום ובלילה, בשמחה ובצער, שליטה מוחלטת, טבעית, ללא כעס, ללא עצבים, ללא דיכאונות, ללא שררות, בענווה אמיתית, במידת חסד לכולם. הבנתי שרק זהו האדם השלם, ורק כאן נמצאים האנשים השלמים. בדקתי והכרתי אנשים מכל תחומי הקשת הפוליטית, במעמדות גבוהים ונמוכים, בכל סוגי האידיאולוגיה של יהודים ושל גויים, על ידי מראה עיניים ועל ידי קריאה בספרים. לא, רבותיי, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. אותה חוכמה, אותה שליטה על הגוף, אין באף מקום בעולם. לא אצל הפסיכולוגים ולא אצל הפילוסופים בשום מקרה. הם יודעים, חוכמה בגויים תאמין, לכתוב, לא יכולים ליישם. חוכמה, ראינו איפה, היא עבודת ההכנה של האדם על מידותיו שלא ייפול. רפואה מונעת בתחום הנפש. אבל מה קורה בכל אופן אם אנשים נופלים, ויש כאלה והם הרוב? אז יש חלק נוסף, הוא נקרא מוסר. מוסר זה מלשון חבל, מוסרה, כך כתוב בספרים. אדם הולך בשדה, הוא צריך להסתכל איפה הוא הולך. ולכן שלא ילך בחושך, ילך ביום, ילך באור. צריך להיזהר שלא ייפול, לא יתקל בסלע. וגרוע מכך, הוא יכול ליפול לאיזה תהום, לאיזה בור. נו, ומה קורה אם בכל אופן הוא נפל, הוא תקוע בבור, אז מה עושים? אז מורידים לו חבל, קושרים אותו באותו חבל, ומעלים אותו ללמעלה. האדם נכשל, ומי מאיתנו לא? זה סובל מעצלות וזה מפזיזות, זה סובל מפחדים וזה מהרפתקנות, זה סובל בעודף בישנות וזה בעודף חוצפה וכדומה, זה מדי רחמן וזה מדי אכזר. איך ירפא את אותה בעיה? זה התחום השני. לתחום הזה קורא מוסר. זה מה שאומר הפסוק כאן. לדעת חוכמה ומוסר. אני בספר אלמד אותך חוכמה ומוסר. ולכן בהמשך של הספר, אומר שלמה המלך, חוכמה ומוסר אבילים בזו. האביל זה לא טיפש. אביל זה אחד שלא רוצה ללמוד. הוא לא רוצה ללמוד לא חוכמה ולא מוסר. ככה אני, וזה אני, ותעזבו אותי, וככה אני רוצה להתנהג, זהו. אבל אתה לא רואה שאתה סובל, אתה לא רואה שאתה מסכן, אתה לא רואה שאין לך חברים, אתה לא רואה שכולם שונאים אותך, אתה לא רואה שאתה לא מתקדם בחיים. אל תטיפו לי מוסר, זהו. אל תתערבו לי בחיים. מה אפשר לעשות? חוכמה ומוסר אבלים בזו. אני, אומר שלמה המלך, אלמד אתכם. לא רק איך לא ליפול לבעיות הנפש, איך לשמור על נפש בריאה, אלא גם מי שנפל, איך להוציא אותו, איך לחלץ אותו. בין אם זה ביחס לעצמך, בשבעתיים, ביחס לזולת, לבנים או לתלמידים, שננתם לבניך, אלו התלמידים. איך באמת יוצאים?
אנחנו בעזרת השם נראה את זה בהרחבה, אבל כדי להבין מה שקודם כאן את דברי הגר"א. להבין אמרי בינה, כי אף אם ישבור את יצרו ואת אהבתו, יראה לשבור בדרך התורה. ולא יצדיק הרבה. יותר מה שכתוב בתורה. כן, כל קיצוניות בכל סוג אינה רצויה, היא מזיקה. הכל צריך להיות מדורג. מדורג. ניקח לדוגמה, רבותיי. רבים רבים בעולם המודרני סובלים מהשמנה. מאז היות אדם לא היה כל כך הרבה אוכל בעולם. חברת השפע. ובכן, רבים סובלים מעודף משקל, וזה מזיק גם מבחינה בריאותית, אבל זה לא מטריד כל כך הרבה אנשים השניים חולים ממש. והרבה אחרים זה מטריד מסיבה אסתטית, ויזואלית, רוצים או רוצות להיות יפים או יפות. מה עושים? דיאטה. דיאטה. אז ימים שלמים לא אוכלים, דיאטות מסוגים שונים, שותים רק מים או רק מצנבים, או ככה או ככה, בקיצור. מרעיבים את עצמם יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש. ובאמת מורדים. 10 קילו, 20 קילו, 30 קילו. כל הבגדים תלויים כמו על מקל. כל אחד שרואה את האדם הזה, מה קרה? מה קרה לך? כל הכבוד. לא חודש, הרזית כל כך הרבה. נו טוב, מה קורה? אנחנו יודעים את זה. יש אנשים שכבר עשו 20 פעם דיאטה. יש אנשים שכבר הפסיקו לעשן 25 פעם. הוא זורק את כל הסיגריות, לא מעשן, לא נוגע, לא כלום. מה קרה? שבוע, חודשיים שלו, הוא נשבר. הוא חוזר לסיגריה. הם חוזרים אל האוכל. למה? כי הם לא ירדו לאט לאט. אני גם הייתי מעשן בצעירותי, הרבה, הרבה. אבל אז החלטתי להפסיק לעשן, אז הייתי מוריד כל שבוע סיגריה אחת. אז במקום 20 ביום 19, מה קרה? פעם אחת שרציתי להוציא את הקופסה לא הוצאתי. שבוע. רמת הניקוטין בגוף ירדה. אחרי שבוע עוד אחד פחות. פעם אחת שרציתי להוציא לא הוצאתי. וכך זה לקח כמה חודשים, אבל יותר לא חזרתי להם אף פעם. כי כל דבר צריך להיות לאט לאט. גאון המוסר מייעד תנועת המוסר, רבי ישראל סלנטר בכינויו, לימד אותנו שאם היצר הרע לא נלחמים עם גרזן, עם מסור. מסור חותך אבל עוד שן ועוד שן, עוד מילימטר ועוד מילימטר. גרזן זה זבנג וגמרנו, בום. לא, לא. יכול להיות שאתה תנצח את היצר הרע עכשיו, אבל איך אומר הפתגם? אתה תנצח בקרב, אבל תפסיד את המלחמה. תפסיד את המלחמה, אז למה לך? כלומר, גם לנצח את היצר הלמוד, זה מה שהוא אומר כאן. אף אם ישבור את יצרו ואת אהבתו, יראה לשבור בדרך התורה. לא יהיה צדיק הרבה. יותר מה שכתוב בתורה. אל תהיה מדי קיצוני. אל תעשה קפיצות. כי אם אתה חושב שאתה תעשה קפיצות ותנצח, יש לך טעות. לסיכום איפה רבותיי, למדנו כרגע בדברי הגר"א את הפירוש של שלמה בן דוד מלך ישראל, גם חכם וגם בעל מוסר וגם איש תורה, ואת התכלית למה הספר הזה מיועד, איך הספר הזה בנוי. הספר הזה בנוי שיגיע אדם לעבודה מעשית, כדי לשמור את מידותיו, את נפשו, כדי להחזיק את יצריו בצורה טובה, כי גם הם נצרכים כמו שנראה בעתיד, וגם אם הוא נפל, ידע איך לצאת מן הבור ואיך לחזור להיות אדם שלם ומאושר. תודה.